בחסות. מהיום יש ביד 2 דרך חדשה למצוא דירה. אז מה הפלא שלא לוחצים ידיים לפני שבודקים ביד 2? יש יד 2! שלום רב, השעה 4 באולפן, חן זאוסמר. תת-אלוף אופק בוכריס, חשוד באונס חיילת ששרתה תחתיו, נחקר בשעה זו בפעם השנייה במשרדי המשטרה הצבאית תחת אזהרה. רעייתו נעמה בוכריס...